היי חבר'ה, כאן ניב גבע, כתב השטח של גאליס, שמדווח אליכם מערב השקת העונה הרביעית של הסדרה גאליס. בואו נראה מי מגיע אלינו מהשטיח האדום, ונשאל אותו מספר שאלות. או הנה, אביב מגיע. אביב, אפשר שנייה? למה את חושבת שלניב מגיע להיות כתב השטח של גאליס? אני חושבת שלניב יש יכולות שאין לאף אחד אחר. ניב יכול להיות כתב מדהים של גאליס. הוא אחראי, אני מכירה אותו מגיל קטן. אני יודעת שאפשר לסמוך עליו, והוא יודע תמיד לשאול את השאלות הנכונות. אוקיי, תודה אביב. בבקשה. והנה עידן מצטרף אלינו, בואו נשאל אותו מספר שאלות. עידן, אפשר שנייה? שלום עידן. למה אתה חושב שלניב מגיע לי לכתב השטח של גאליס? טוב, זה פשוט. יש כמה דברים שאפשר להגיד על ניב גבעת. קודם כל הוא חברותי, הוא חביב על גבי כולם, הוא יודע לראיין אנשים שצריכים עזרה, הוא מגיע בכל זמן שירצו, והוא נאמן לחברים. אוקיי, עוד משהו? לא. אוקיי, תודה עידן. תודה לכם. טוב חברים, ההקרנה מתחילה, אז אני מחזיר את השידור אליכם לאולפן.